טיפה, אבל אם יש מיליון כאלה, זה סופו של הנמר. אין לו לאן לברוח, אז, אז אנחנו חייבים כמובן למנוע את זה, ואנחנו מוצאים את זה. זהו, פחות או יותר. אנחנו מלאה אחלה פה, חלדות. יש לנו מצננים כאלה, יש לנו מרפלים. בקנגורו למשל, הקנגורו סובלים מחום, יש לנו מרפלים כאלה שעובדים בשעות, בשעות החמות. הקנגורו לא יכול להזיע, יש לו כלי דם, רחבים בידיים, וככה שהוא לחוץ או שחם לו, שיש עומס חום הוא מלקק את הרגליים, את הידיים באינטנסיביות, ואז הרוק שלו מצב בדיוק, כן, ככה, אז לא להגיע למצבים האלה, אנחנו, יש לנו מערפלים, וזה מאוד נחמד לעבור שם בשעות החמות. מערפלים, טוב, עכשיו יש לכם הזדמנות לבקר את בעלי החיים בקיץ, אז גם אתם חיבשו קוברים, הצטיידו עם סנני קרינה, והרבה הרבה סבלנות ומים, ולא להכיל את בעלי החיים בבקשה. ולא להשאיר אותם באוטו. גם לא, וגם לא ילדים אגב. כן, אני שמעתי שיש עכשיו כל מיני דרכים לזכור שיש לך ילד באוטו, אז אני לא רוצה להגיד, אני לא רוצה להגיד על זה שום דבר, אבל אתם מבינים לבד מה אני חושבת, נכון? אם אתם לא יכולים לזכור שיש לכם ילד, אל תעשו אותו מתחתחילה. אבל זה כבר רק, זה רק דש בלי, זה לא מחייב אתכם. תודה רבה לך, דוקטור וקשן. שבוע טוב, אמת. שבוע טוב.